אנחנו נתמרן כרגע למשולש הגבולות, לשמור על לפחות 800 מהגבול הירדני, לא להגרן אף אחד מהצד השני. ברוך בואכם לדאעש. כשעליתי על סיפונה של האילת בשעת דמדומים, הייתי קצת נרגש. הספינה שבה זה עתה ממשימת איסוף מודיעין חשאית בדרום הים האדום בואכה מצרי באב אל-מנדב, אבל ההתרגשות הייתה בגלל הנתיב שבו היא עמדה לחזור הביתה. זו הייתה אחת מאותן הפלגות נדירות, 3 אולי 4 פעמים בשנה, שבהם ספינות מלחמה ישראליות עוברות בתעלת סואץ. עבורי, זו הייתה הזדמנות לראות את המקומות שבהם חוויתי לפני עשרות שנים קרבות קשים, ומאז לא חזרתי לשם. כשהתכוננתי לנסיעה, קראתי לזה מסלול סובב דאעש. אנחנו נפליג דרומה למיצרי טיראן, משם לים סוף, משם לתעלת סואץ, משם דרך הים התיכון חזרה לחיפה. כל המשפחים שלנו בספינה, ברוכים הבאים. אחרי שאתם תהיינו בהפלגה. האיראנים, ולא רק הם, מתעניינים מאוד בפעילות ספינות חיל הים בזירה הדרומית, ולכן נדרשים כולנו לכבות את מכשירי הטלפון הסלולריים ולהפקיד אותם עד סוף ההפלגה. מכשיר טלפון נייד פועל הוא כמו מרגל שתול על הספינה עבור מי שיש לו יכולות סייבר מתקדמות. הלוחמים מודים שקשה להם להינתק מהפייס ומהוואטסאפ לימים ולפעמים שבועות, אבל אחרי שמתרגלים הם מודים, יש לזה יתרונות. אז אנחנו נתמרן כרגע למשולש הגבולות, לשמור על לפחות 800 מהגבול הירדני, על מנת לא להגרן אף אחד מהצד השני. ב9 בערב מוציאות אותנו הגוררות מנמל אילת. אנו נשוט במפרץ אילת ונעבור את מיצרי טיראן בחושך. כך בטוח יותר כשספינות ישראליות שטות לא הרחק מחופי סיני, מעוז מוכר של דאעש. מפקד, אנחנו הולכים 1000 תסד"ג על אדום 25. כשאנחנו מנתחים את מגוון האיומים במרחב כאן, אנחנו מזהים ירי מנגד, כלומר טילי מונטט או ירי מקלעים לכיוון הספינה. משפחה נוספת של איומים זה כלי שיט מתאבדים שעשויים להתקרב לספינה. חלק מהמטרות של הלוחמים כאן שעומדים על הנשקים זה להתמודד עם אותם כלי שיט שעשויים להתקרב לספינה, והם צריכים להשמיד אותם. 8-10-180. כמו ביציאה לכל משימה מבצעית, נערך ניסוי כלים. מוכן שמיים, שפט, קבלן, סלובר, מים, הכל נתדר, מרישום מהפרחים. לשכן חייבים להיות זהירים. הספינה שטה כעת מול חופי מצרים מצד אחד ומול חופי ירדן מהצד האחר. כתובת ענק מוארת בירוק עז על צלע הר גבוה מזכירה לשטים במפרץ שהחוף שייך לסעודיה מולדת האסלאם. צרור אחד גבוה מדי עלול לגרום לתקרית דיפלומטית. הגה באמצע על הקורס 205, מגנטי 195. כשעה אחרי ההפלגה מגיע לנחיתה מסוק הדולפין. המסוק וצוותו שייכים אמנם לחיל האוויר, אבל הוא מיועד בעיקר להפעלה במשימות ימיות. הדולפין אמור להמריא מספינות צער 5, לגלות מטרות אויב מעבר לאופק, ולציין אותם עבור טילי ההרפון וחימושים מדויקים אחרים שמפעילות כל ספינות הטילים. הספינות נמצאות כל אותה עת במרחק בטוח. המסוק מסייע גם באיסוף מודיעין. ב4 לפנות בוקר מאירים אותי לקראת המעבר במיצרי טיראן, שער הכניסה הצר והיחיד מהים האדום למפרץ אילת. מימין, בחוף סיני, מבהיקים אורות אזור התיירות של נבק ושארם א-שייח. מצד שמאל מסמן אור בודד את האי טיראן. עוד מעט ניכנס למיצר הרדוד. 4 ריפים של אלמוגים אורבים כאן מתחת למים, וכבר הטביעו לא מעט ספינות שלא דייקו בניווט. מאגר 357 מתאים לנתיב.
במצלמה הטרמית של אוניית חיל הים אילת רואים היטב את החוף השומם של טיראן. אין כמעט נפש חיה על האי. נראית גם הצללית של ספינת תעופה והצללית של ספינה איטלקית המפקחת על שמירת חופש השיט הבינלאומי במיצר. האי טיראן היה שייך לסעודיה עד מחצית המאה הקודמת. אחרי מלחמת השחרור הכחיר אותו בית המלוכה הסעודי למצרים כדי שזאת תוכל לחסום את המיצר ואת הנתיב הימי לנמל אילת. המצרים אכן ניסו פעמיים לסגור את המיצר בפני ספינות ישראליות, אך ישראל יצאה למלחמה ופתחה אותו. מאז מלחמת ששת הימים המיצר פתוח ללא הפרעה לספינות ישראליות, וכוח בינלאומי אמריקני מבטיח בו את חופש השיט על פי הסכמי השלום עם מצרים. לפני שנה החליט נשיא מצרים, הגנרל סיסי, להחזיר את טיראן לריבונות סעודית כאות תודה על הסיוע הכלכלי הנ"ל. האופוזיציה המצרית התנגדה, אבל סיסי התעקש, ובשבוע שעבר הודיע סופית שטיראן חוזר לסעודיה. הספינה שטה כעת בים האדום. הגלים הולכים ונעשים גבוהים. מאחורי אילת מפליגה ספינת טילים נוספת, קטנה יותר אבל זריזה, מדגם סער 4.5, אוניית חיל הים חץ שמה. האילת והחץ היו כנראה ספינות חיל הים האחרונות שהפליגו במיצר טיראן כשהוא בריבונות מצרית מלאה. אנחנו נכנסנו לחדר החפ"ק של הספינה, אנחנו קוראים לו עמיק, מרכז ידיעות הקרב, שכאן למעשה זה הלב של הספינה שממנה מנוהלת הלחימה ואיסוף המודיעין. יש לנו חלק אחד שאמון על עיבוד התמונה, אוספת מאות הנתונים מהסנסורים השונים בספינה וברשת, ולמעשה מחליט ומצייר את תמונת הקרב. בזמן קרב יורד לכאן מפקד הספינה ומנהל את הלחימה יחד עם מפקדי מחלקות ההגנה והתקיפה. הצוות בגשר אחראי על הניהוג והניווט. חלק שני אמון על התקיפה, שמשם אנחנו יורים את הטילים השונים של הספינה, והחלק השלישי זה החלק שאמון על ההגנה של הספינה, חלק שאנחנו משקיעים בו המון אמצעים, גם טילים נגד טילים ואמצעים אחרים, אלקטרונים למיניהם, כדי לוודא ששום דבר לא יפגע בספינה. בתקופות שבין המלחמות לסער 5 יש שתי משימות עיקריות: לאסוף מודיעין במים רחוקים ולשמש בסיס ימי למבצעי סיכול טרור. בעבר הן סיכלו בעיקר הברחות נשק איראני לחמאס דרך הים האדום וסיני. אולם לאחרונה פסקו ההברחות האלו לחלוטין בגלל כמה פעולות מוצלחות של חיל הים שרובן לא זכו לפרסום, וכנראה גם מפני שדאעש, אויב מר של האיראנים, השתלט על מרכז וצפון סיני. לא לעולם חוסן, ואתם תשמרו טוב על הספינה, ולראות לא מתקרבים מתחת לדברים שהתכוונו על כלי שיט אחרים בים. מצד אחד המדבר המערבי המצרי ותעשיית הנפט המצרית, תעשיית הנפט והתיירות המצרית, ומצד שני, אם נעבור, ברוך בואכם לדאעשלן. האזור הזה הוא מסתור אידיאלי למה שנקרא ווילאיית סיני, מחוז סיני שדאעש נמצא בו, מתחבא בו מפני הצבא המצרי ופועל מתוכו. כעת מנסה איראן להקים לעצמה מאחז אסטרטגי סמוך למיצרי באב אל-מנדב. לשם כך לקחו משמרות המהפכה תחת חסותם את המורדים החות'ים בתימן, והם מעניקים להם סיוע צבאי כבד. החות'ים כבר ירו טילים לא רק על ספינות הקואליציה הערבית הנלחמת בהם, אלא גם על משחטת אמריקנית ששטה בים האדום, ובישראל מעריכים וחוששים שבמוקדם או במאוחר יגיע גם תורנו. טבעי שישראל תאסוף מודיעין באזור הזה כדי להתמודד עם האיום בבוא היום, וגם כדי לחלוק אותו עם בעלות בריתה. השקיעה תופסת אותנו כמתוכנן בצפון מפרץ סואץ.
לידינו סביבנו שתות ספינות סוחר ומכליות שגם הן, כמונו, מתכוננות לעבור מחר השכם בבוקר בתעלת סואץ. לשם כך צריך להגיע לכל המאוחר ב-11 בלילה לאזור המתנה בפתח העיר סואץ.